כולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של חיפוש האמת. והשאלה שנשאלתי זה מה בעצם צריך לחפש. זאת אומרת, יותר מפעם אחת אני אמרתי, בן אדם מי שרוצה להיות מאושר צריך לחפש את האמת. והשאלה היא, זה מה צריך לחפש? זאת אומרת, אין בעיה, נחפש את האמת, אבל מה לחפש? מה זאת אומרת לחפש את האמת? מה זה נקרא לחפש את האמת? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. לחפש את האמת פירושו לחפש את היציבות. לחפש את אותו הדבר שאין אפשרות שהוא לא יהיה נכון. מה זאת אומרת? כל דבר ודבר בחיים הוא יכול להיות נכון ויכול להיות לא נכון. והאדם צריך לנסות להגיע לדבר שאין אפשרות שהוא לא יהיה נכון. האמת, שאני אומר תחפש את האמת, פירושו, תחפש את אותו הדבר שאין אפשרות שהוא לא יהיה קיים. עכשיו, למה כל כך קשה לאדם למצוא את האמת? בגלל שאי אפשר לא לדעת את האמת. מה זאת אומרת? האמת פירושו הדבר שאותו אי אפשר לא לדעת. אבל מאחר שאי אפשר לא לדעת אותו, אז אין לאדם את הקונטרסט כדי לדעת שהוא יודע אותו. זאת אומרת, כי אם אתה לא יודע משהו ואחר כך אתה יודע אותו, אז אתה יכול להגיד, אוקיי, לא ידעתי ועכשיו אני יודע. אבל מאחר שאתה כל הזמן יודע את הדבר הזה, אז אתה לא יכול להגיד, או, הנה, זה הדבר שאותו אני יודע תמיד. ולכן כל כך קשה למצוא את האמת, בגלל שהאמת היא כבר קיימת, ואתה לא יכול למצוא, והיא תמיד קיימת, והיא גם קיימת בכל דבר, ואתה רק לא רואה אותה. ולכן כל כך קשה לשים עליה את האצבע, כי היא לא נפרדת משום דבר, כי היא בתוך כל דבר. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שלחפש את האמת, פירושו, האדם צריך לחפש דבר יציב. בן אדם, מי שיתבונן אל תוך תוכו, יגלה שאין שום דבר בעולם שהוא בטוח בו בשלמות. שום דבר, אפילו לא בכך שהוא קיים. בשום דבר האדם לא בטוח. והאדם צריך לנסות למצוא את האמת. למצוא את האמת פירושו, למצוא את אותו דבר שאין אפשרות שהוא לא יהיה נכון. ונחדד עוד יותר, כל דבר ודבר בעולם קיימת האפשרות שהוא לא יהיה אמיתי. מה זאת אומרת? נגיד שאני אומר יש א', בעצם זה שאמרתי יש דבר מסוים, בעצם זה אמרתי, כשאתה אומר נגיד לדוגמה יש שולחן, נניח בן אדם אומר יש שולחן, יש יד, בעצם זה שאמרת את המילה יש יד, בעצם אמרת שיש אפשרות של אין יד. כי אם לא היה אפשרות של אין יד והיה רק אפשרות של יש יד, אז במילה, מה המשמעות של המילה יש יד? כאשר בן אדם אומר את המילה יש יד, והמילה הזאת יש לה משמעות כלשהי, יש לה משמעות רק בגלל שגם יש אפשרות לאין יד. אם לא היה הבדל בין יש יד לאין יד, אז לא היה משמעות לומר יש יד, ולא היה משמעות לומר אין יד. אבל אם כשאנחנו אומרים יש יד, יש לזה משמעות, זאת אומרת שגם יש משמעות למילה אין יד. ואם אנחנו יודעים שאין משהו ויש לזה משמעות, זאת אומרת שגם יש משמעות להפך שלו. מה שאני בעצם בא לומר, שכל דבר ודבר בעולם יש לו הפך. כל ידיעה וידיעה, עצם זה שאתה יודע את הדבר הזה, עצם זה שהיית צריך ללמוד אותו, זה אומר שיש אפשרות שהוא לא יהיה נכון. כי אם למדת אותו, זה אומר שהוא לא נכון, ועכשיו, זה אומר שהוא לא בהכרח נכון. והנושא הוא די פשוט. ואני אחדד את זה עוד יותר. בן אדם צריך לקחת את כל הדברים שהוא יודע ולבדוק אותם אחד אחד. האם הדבר הזה הוא מחויב המציאות, או שהדבר הזה הוא אפשרי המציאות. זאת אומרת, לדוגמה, בן אדם אומר, אני יודע שכדור הארץ קיים, אני יודע שאני רוצה משהו מסוים. עכשיו בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם הידיעה שאני רוצה משהו מסוים, האם היא מחויבת או אפשרית? האם זה מחויב שאני ארצה את הדבר הזה? האם הידיעה עצמה היא מחויבת או אפשרית? ואיך בודקים האם דבר הוא מחויב או אפשרי? קודם כל אדם בתוכו מרגיש, אבל ניתן את הנוסחה היותר מדויקת. אם יש לדבר הזה הפך, אז הוא לא מחויב. זאת אומרת, נניח שבאדם יודע שיש משהו מסוים, ועכשיו הוא שואל את עצמו האם הדבר הזה הוא מחויב, האם זה מחויב שיהיה את הדבר הזה? אז אני אומר, כי עקרון התשובה היא שלא. כי אם אתה יכול לשאול האם הדבר הזה מחויב כן או לא, משמע שתיאורטית, יכול להיות שהוא לא יהיה קיים. זאת אומרת, אם אתה שואל האם הדבר הזה מחויב שהוא כך, שהוא יהיה כך, פירושו שהוא לא מחויב. כי אם אתה שואל, פירושו שיש גם צד אחר. כי אם לא היה צד אחר, לא היית יכול לשאול. אבל אם אתה יכול לשאול, זה אומר שיש צד אחר. ואם יש צד אחר, זה אומר שהדבר הזה לא מחויב. ואני אתן עוד היבט לעניין. בן אדם צריך לקחת דבר, כל דבר ודבר שהוא יודע, ולשאול את עצמו, לקחת ידיעה כלשהי, לדוגמה, בן אדם יודע דבר מסוים. עכשיו בן אדם צריך לשאול את עצמו, מי אמר שהדבר הזה נכון?
ולרשום לעצמו מה הסיבות ומה ההוכחות שהוא חושב שהדבר הזה נכון. ובעצם ברגע שבן אדם מתחיל לרשום הוכחות שבגללם הוא יודע שהדבר הזה נכון, זה הוכחה שהדבר הזה לא מחויב. כי יש כל ידיעה, יש לה סיבה. זאת אומרת, יש סיבה ותוצאה. יש סיבות כלשהן שבגללן אתה יודע משהו. זאת אומרת שהידיעה שלך את הדבר היא תוצאה של סיבות. יש סיבות, יש לך תובנות מסוימות, אתה מרגיש משהו מסוים, ועל סמך ההרגש הזה אתה יודע משהו. זאת אומרת שהידיעה היא תוצאה של סיבה. אבל מאחר שהידיעה היא תוצאה של סיבה, ממילא היא לא מחויבת. כי בין הסיבה לתוצאה יש הפרש. זאת אומרת, הסיבה יכולה לחייב את התוצאה, והסיבה יכולה לא לחייב את התוצאה. מה שאני בעצם בא לומר, שכל הידיעות של האדם תמיד מבוססות על הנחות יסוד כלשהם, אינם מניח משהו. ועל סמך ההנחה הזאת הוא בעצם מסיק מסקנות. ומה ההנחה הבסיסית ביותר שהאדם מניח, שבה האדם לא מפקפק? בהנחת התפיסה האנושית. זאת אומרת, לדוגמה, האדם חווה משהו, האדם חווה מציאות, לדוגמה, האדם אומר, אוקיי, מאחר שאני חווה מציאות, אם כן, יש מציאות. עכשיו, אנחנו מדברים כמובן ברמה האובייקטיבית. בינם צריך למצוא את אותו דבר שברמה האובייקטיבית לא יכול להיות שהוא לא יהיה קיים. כי אם הדבר הזה קיים רק בגלל שאתה חושב שהוא קיים, אז זה לא אובייקטיבי. כי אולי הדבר הזה מבחינה אובייקטיבית לא קיים, רק אתה חושב שהוא קיים. זאת אומרת, הוא לא מחויב המציאות. אם הידיעה תלויה בשכם שלך, זאת אומרת, אם אתה יודע את הדבר בגלל שהשכם שלך מחייב שזה יהיה, זה עדיין לא מספיק טוב. כי השכם שלך עצמו, מי מחייב שהוא עצמו צודק? מי מחייב שבכלל התפיסה שלך היא צודקת? הרעיון הוא שאדם צריך לנסות להגיע לגלות משהו במציאות. שאני אומר, תחפש את האמת, פירושו, תנסה להבין משהו מסוים, תנסה להגיע למסקנה מסוימת, תנסה להגיע לתובנה מסוימת, לשכל מסוים, למשהו, לישות כלשהי, למשהו כלשהו, שכאשר תראה אותו, אתה תבין שהוא תמיד היה שם. אתה תבין שאין אפשרות שהוא לא יהיה שם. אתה תבין שזה לא משנה אם אתה חושב שהוא קיים או לא, הוא תמיד יהיה קיים. יש משהו אחד במציאות שהוא מחויב המציאות. משהו שגם אם תהיה קיים וגם אם לא תהיה קיים, הוא יהיה קיים. שגם אם תדע שהוא קיים וגם אם לא תדע שהוא קיים, הוא יהיה קיים. שגם אם תגיד שהוא קיים וגם אם תגיד שהוא לא קיים, הוא יהיה קיים. שגם אם תרצה לשקר ולהגיד שהוא לא קיים, הוא גם יהיה קיים. שגם אם תרצה לשקר ולהגיד שהוא כן קיים, הוא גם לא יהיה קיים. זאת אומרת, יש משהו שהוא לא תלוי בלוגיקה של האדם. יש משהו אחד שהוא לא תלוי בשכל של האדם, שהוא הבסיס של הכל, שעליו האדם בונה את כל הבניינים שלו ואת כל ההנחות. ואני בעצם אסכם ואגיד, לחפש את האמת פירושו לחפש יציבות בחיים. אדם צריך לחפש דבר אחד לפחות בחיים שהוא יהיה בטוח בו באופן מוחלט. מה זאת אומרת בטוח באופן מוחלט? פירושו שאין אפשרות לחשוב על ההפך שלו. לא שלא הגיוני שההפך יהיה, אלא שאין אפשרות לחשוב. כי אם אתה יכול לחשוב על ההפך של הדבר, זה אומר שהוא לא מוחלט אצלך שהדבר הוא ככה. תמיד יש לך את הספק, אולי זה הפך. גם אם תביא אין סוף הוכחות שהדבר הזה הוא ככה ולא אחרת, עצם זה שאתה מסוגל לחשוב אחרת, זה אומר שלא מוכרח שהדבר הזה הוא ככה. ומי שיחפש מספיק טוב ויחפש כל דבר ודבר, האם הדבר הזה הוא מחויב? האם זה מחויב שזה ככה? או שרק אפשרי שזה יהיה ככה? וכבר חסכתי לבן אדם את הזמן, ואני אומר, תקשיב, כל דבר ודבר שאתה יכול לחשוב על ההפך שלו, זה אומר שהוא לא מחויב. כי אם יש לו גם הפך, אז זה אומר שהמציאות יש בה גם את הדבר וגם את ההפך שלו. אז לא מחויב שהוא יהיה דווקא ככה ולא אחרת. כי אם יכול להיות או ככה או ככה, אז זה לא מחויב שיהיה דווקא ככה ולא אחרת. והרעיון הוא שבן אדם צריך לנסות לגלות את האמת. לגלות את האמת פירושו לגלות את המחויב, לגלות את אותו הדבר שאין אפשרות שהוא לא יהיה קיים. ועל ידי שהאדם מגלה את מחויב המציאות, אז האדם מבין, חווה דבר אמיתי שממלא אותו. כי אז, ורק אז, הוא מגיע לדבר כל כך יציב, כל כך חזק, שאין אפשרות שהוא לא יהיה, שהוא האמת האמיתית והאבסולוטית של המציאות, שאליה האדם מגיע כאשר הוא מוצא את מחויב המציאות. ושיהיה לכולם המשך יום של חיפוש על כל דבר ודבר, אם זה מחויב או אפשרי, עד שהאדם יגיע אל המחויב האמיתי של המציאות, שאין אפשרות לחשוב אפילו לחשוב אין אפשרות על ההפך. ושיהיה לכולם יום טוב באמת. תודה.